אין יהודי יותר יפה מיהודי נחמד. אין תמונה של יהודי יותר יפה מיהודי טוב ונחמד. אתם יודעים, יש בחור בחולון, יש כמה בחורים בחולון, עם פאות ארוכות עד המותניים. מה זה פאות? בן פורת יוסף. ואני, כשהתחלתי לחזור בתשובה, אז מישהו אמר לי, חנן וקנין, שכן שלי, אני מאוד אוהב אותו, חבר שלי, שכן שלי. אמר לי חנן, אמר לי רונן, גדל לילדים פאות, גדל להם פאות. עכשיו זה יש לו זקן עד הפופיק, ופאות עד המותן. וזה שיהיה בריא, זה עד הקרסול גם יגיע, אין לו בעיה. עכשיו הוא אומר לי גדל, אמרתי, לא, איזה פאות, חנן, איזה פאות. עכשיו, כמי שחזרתי בתשובה, מישהו אמר לי, אתה תחזור בתשובה, תזכור, תחזור בתשובה, תראה את הילדים שלך גם, הייתי באומן, גם תראה את הילדים שלך ככה עם פאות. אמרתי, ילדים שלי פאות, אני אמות עליהם פאות, בחיים לא. מה פתאום? פאות? נו, אני מפגר, מה? הוא אומר לי, מה, אתה תראה, אתה תראה, אתה תחזור בתשובה, אתה גם תרצה. אמרתי, לא, איזה פאות, חס ושלום, מה זה פאות, מה? לא, הוא היה פאות, לא, הוא היה פאות, אני פאות, מה אני? ואז בחלה, כשליד הבן שלי, השארתי לו פאות. וככה התחלתי להשאיר לילדים פאות, כשחזרתי בתשובה התחלתי להשאיר להם פאות. ויום אחד ליאור הבן שלי אומר לי, אבא, למה לך אין פאות? למה רק לי יש? עכשיו תבינו, הילד שלי נולד עם פאות, חילוני. חילונים גמורים, נולד עם פאות. יש לי תמונה של הילד, ליאור הגדול שלי, שהוא נולד, נולד עם פאה. היה לו כבר פאה. קיבלת מה שלא רציתי. לא מבין מה זה פאות שבא פאות. בקושי, בחיים שלו הייתי בבני ברק, כן? ואז אמרתי, טוב, הבן ביקש, נגדל פאות. וואלה, אחרי יום, יומיים, שלוש, גם התחלתי ככה להרצות, התחלתי לגדל פאות, והיום שהבן שלי יש לו פאות עד המותניים, אני אומר לו, תקשיב, אם אתה רוצה שאבא ייפגע, תוריד סנטים מהפאה. אפילו אומר לי, אבא, אבל זה ארוך. אני אומר, מה, אתה לא אוהב את הפאות שלך? לא, אני אוהב. אבל פה קצת צרופי, אמרתי, עדיף שזה יישרף מאשר שאבא יישרף, אל תיגע בפאה. ואני מרוב שלמדתי על העניין של הפאות, כמה זה דבר גדול ביהדות, עד שכתוב בבן איש חייל שמרדכי היהודי, מה היה שונה בו מכל היהודים? שהיו לו פאות ארוכות ועבות. הוא היה גאה בסימן היהודי, היה... איך הבן איש חייל אומר? הבן איש חייל מה אומר? לכל הדתות בעולם יש זקן, כיפה, ג'לביה, יש להם כיסוי על הראש, כמו שהיום אנשים שמות את הבובו, נכון? יש להם את הבן איש חייל על הראש, בן פורת יוסף. אז הוא אומר לכולם היום יש גם כיסוי, גם כיפות, גם פאות, גם סמלות, גם שחור לבן הולכים הכומרים. אתה רואה בכל הדתות שיש להם חיקוי של הדת שלנו, זקנים. אבל דבר אחד אין להם. אין להם פאות בצדדים. ואני ככה, איך אומרים, נטרפתי באהבה לפאות. נהיה לי אהבה מטורפת לפאות, וכל פעם שאני רואה בחורים עם פאות, גם פה הבחור, הילד הקטן, בא אליי ככה, אני משכתי לו את הפאה, נשקתי לו אותה. כן, זה המבדי, כן. ואני, תבינו כמה זה חשוב להיות יהודי נחמד. ואני כל פעם שמגיע לחול, לא כל מקומות, אני רואה בחורים, ילדים, שאתה יודע שהם לא פשוטים, עבור, אתה רואה פעם בחורים שהיו בני תורה וקצת נשרו וזה, אבל השאירו את הפאות שלהם. אני כל פעם שאני רואה פאות, אני לוקח מושך ככה, נשק. ובחולון בא לי איזה בחור, ילד עם פאות, שאתה רואה אותו, אנדר ארמור, ג'ינס קרוע, ספק אם הוא לא קרוע, אבל אתה רואה אותו ש... לא פרייר הבחור, אבל עם פאות. ואז אומר לי, רבנו, אני יכול להגיד לך משהו, מה? יודע לך, אני כמעט לא מקיים כלום. אפילו תפילין בקושי אני מניח. לא, לא, מה קרה? אומר לי, גיל, נעבור את זה, רבנו. אמרתי לו, בעזרת השם, כפרה עליו. מה, אני חייב להגיד לך משהו, מה? הוא אומר, כל חודש אתה מגיע לכאן, אני מחכה לך. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני אוהב את השיעורים שלך. אתה אמיתי, רבנו. אמרתי לו, גם אתה אמיתי, כפרה עליך. אמרתי לו, לא, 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 אבל יש משהו שאתה עושה לי, שאני כל חודש מחכה לך בכניסה שתעשה לי. ובגלל זה אני לא עוזב את המצווה הזאת. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, כל פעם שאתה רואה אותי, אתה מנשק לי את הפאות. ואני לא מסוגל לגזור אותם. אני יודע לך, אני אין בי כלום, יש לי רק את הפאות, ואני אחזור. אבל אני לא נוגע בהם, כי פעם בחודש שאתה פה, אתה מנשק לי אותם. אנחנו לא מעריכים מה זה להיות יהודי.
אנחנו נקבל שכר על כל סממן יהודי, כל מצווה שעשינו. איך אומר ספר דור האחרון, ליקוטי הדור האחרון, מצווה אחת בדור האחרון שקולה כאלף כנגד הדור הראשון. זה מה זה בדור הזה ללכת בכל העולם. הילדים שהיו בדיסטילנד, במקום לצלם את כל הדיסטילנד, צילמו את הפאות של הילדים שלי. הייתה איזה סינת אחת, אמרה, אני אגיד, אני אגיד, אני אמרתי לה, אמא, שימך, מה? אמרתי, אני אגיד, אני אגיד, אני אגיד, פוטו, קטקה, יו, אמרתי לה, יו, יו. כשמה היא רצתה? לא הבנתי. רצתה להצטלם איתו. עכשיו, היא סינית, טמבלית. רצתה לעשות תמונה עם הילד, אז היא באה אליו, אז הבן שלי עשה לה, אמרתי לה, נו, נו, נו טאץ', טאץ' בטלפון, נו טאץ'. אמרתי לה, לצלם, יו, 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 יו. הלאה, נתנה לו תמונות, עשתה לו, מה זה, בוק שלם. אז שאלה אותי, מה זה, כאילו, אמרתי, this is Jewish. This is Jewish. We are Jewish. לא הבין הרבה, אבל לא משנה. שדה התעופה, כולם הולכים, כולם מגולחים, כולם סופרים, כולם ברד פיט, יעני, משחקים אותה, אני יודע מה. פתאום אתה רואה בשדה התעופה, יהודי, ילד יפה, בן פורת יוסף עם פירות. כולם מוצאים את האייפונים ככה, מצלמים, כאילו, שלא נעים להם ככה, תראו משהו פה לא חייזר. משהו פה לא נורמלי, במקום קוקו מאחורה, יש לו שני קוקיות מקדימה. ואומר הקדוש ברוך הוא שהם צוחקים עליך, אני צוחק ממך. על הסימן שלי שהשארת, שאני ציוויתי עליו, לא לגעת, לא להקיף את החס ושלום.